שלום, ברוכים הבאים למדע בחן, קליניקה לקוסמטיקה רפואית מתקדמת, מסותרפיה בהסרת שיער. אצלנו מבחר טיפולים מתקדמים, שבשילוב מיוחד יביאו אתכם לתוצאות אמיתיות ושינוי במראה העור. עבודה במכון מתבצעת לפי עקרונות של עולם הרפואה, בתנאים של ניקיון וסטריליות מרביים. כל הטיפולים והחומרים במכון הם באישור של משרד הבריאות הישראלי. כן. בין הטיפולים שאנו מבצעים, טיפולי פנים לכל סוגי העור, טיפולים למחלות שונות כמו סבוריה, רוצציה ואקנה, וטיפולים אנטי-אייג'ינג למיתוי נזקי הזמן. אנחנו גם עושים טיפולים ומלמדים אתכם איך לשמור על העור בריא לאורך השנים. בנוסף, משמש מכון מדע וחן במרכז אזורי לטיפולי עור, הסרת שיער, רג'ובניישן ועוד טיפולים שניתן לעשות על ידי קרם. אנחנו עושים גם טיפולים מסותרפיים על ידי רולרים וסרומים מיוחדים לפי המטרה למחיקת סימני אקנה, לטיפולי אנטי-אייג'ינג ואפילו להעברה. היופי הוא שלכם והמקצוענות לשמור אותו הוא שלנו. אז ברוכים הבאים למדע בחן, מקום איכותי וייחודי שיעניק לכם טיפול מקצועי עם תוצאות אמיתיות, מחיר הוגן ואווירה מיוחדת. אנחנו במדע וכן מאמינים שאור בריא הוא תמיד, אבל תמיד אור יפה. אז בואו אלינו, כי אצלנו אתם בידיים בטוחות.